כפי שאמרתי קודם, אני רוצה עכשיו לפתח את הפורמליזם של גיאומטריה רימנית. נניח שאנחנו כותבים את הרכיבים של הטנסור המטרי Gmu nu בצורת מטריצה, אנחנו כותבים ממנה את הדטרמיננטה. כפי שאמרתי קודם, אנחנו מניחים שהדטרמיננטה שונה מאפס. כפי שאתם יודעים, אם יש לנו דטרמיננטה, ואני לוקח אלמנט Gmu nu, אפשר לייחס לו מה שקוראים המשלים האלגבראי. לוקחים את הדטרמיננטה הזאת, מוחקים את השורה ואת העמוד של האלמנט הזה, ונותנים לזה סימן פלוס או מינוס, לפי המקום שזה עומד בו. אז אני יכול לייחס לזה מה שמסמן, זה יהיה המשלים האלגבראי של האלמנט Gmu nu. עכשיו אנחנו יודעים אולי יוצא על זה, אם יש לנו אלמנטים G00, G11 וכולי, G10, G11 וכולי, אם אני לוקח שורה מסוימת ואני מכפיל כל אלמנט עם המשלים האלגבראי שלו, אקבל את הדטרמיננטה. זאת אומרת כך, אם אני לוקח Gmu nu, המשלים האלגבראי של כל, המכפיל את זה ב-G סיגמה nu, כאשר mu שווה לסיגמה, אקבל G, כאשר U שווה לסיגמה. מפני שאז יש לי שורה של אלמנטים, כל אחד כפול במשלים האלגבראי שלו, אז זה נותן את הדטרמיננטה. זה משפט ידוע. מצד שני, אם אני לוקח את המשלים האלגבראי של אלמנטים בשורה אחת, אבל אני מכפיל כל אחד באלמנטים של שורה אחרת, למשל, Gmu nu כפול G סיגמה nu, כאשר mu שונה מסיגמה, אז זה יהיה שווה לאפס. מדוע? מפני שמה שאני מקבל זה דטרמיננטה עם שתי שורות שוות. זה לקח, למשל, אם אני לקח את האלמנטים, את המשלים האלגבראי של שורה זו, ואני מכפיל כל משלים האלגבראי עם האלמנטים מכאן, אז אקבל דטרמיננטה שכאן יש אותם אלמנטים כמו כאן, ואתם יודעים, אם יש שתי שורות שוות בדטרמיננטה, מקבלים אפס. לכן יוצא איפה שיש יחס כזה. עכשיו, בהנחה שהדטרמיננטה שונה מאפס, אני יכול להתחשב ביחסים האלה, לכתוב גודל שאני אסמן ב-Gmu nu כשווה למשלים האלגבראי של אלמנט Gmu nu חלקי הדטרמיננטה G. ואז יצא, אם אני למשל, אני מחלק את המשוואות האלה ב-G, יצא שהמכפלה של Gmu nu כפול G סיגמה nu
שווה לאחת כאשר mu שווה לסיגמה, ושווה לאפס אם u שונה מסיגמה. זאת אומרת, זה שווה לדלטה סיגמה mu. עכשיו, ניקח משוואה וקטורית בצורה זו. g mu nu כפול וקטור a nu שווה לוקטור b mu. אנחנו יודעים שזה טנסור, זה וקטור קונטרוריאנטי, אז זה יהיה וקטור קובריאנטי. עכשיו נכפיל את שני הצדדים G mu סיגמה, ונעשה סכום על סיגמה, סכום על mu. אם נשתמש ביחס הזה, נקבל דלטה סיגמה נו, A נו, שווה ל-G u סיגמה B mu. או A סיגמה שווה ל-G u סיגמה B mu. עכשיו, היות ו-B הוא וקטור ו-A הוא וקטור, הם שרירותיים, אז המקדמים האלה, לאור משפט המנה שתעשם קודם, זה מוכרח להיות טנסור קונטרוריאנטי. קוראים לזה הטנסור המטרי הקונטרוריאנטי, או הטנסור היסודי הקונטרוריאנטי. זאת אומרת, כאשר אנחנו יודעים את הטנסור המטרי הקובריאנטי, אז אנחנו יודעים איך למצוא את הטנסור הקונטרוריאנטי. בעצם מבחינת אלגברה אפשר לומר שהמטריצה של רכיבים אלה היא ההפוכה למטריצה של הרכיבים של הטנסור הקובריאנטי. אבל כאשר יש לנו טנסור מטרי, ואנחנו יכולים למצוא את שתי הצורות האלה, קובריאנטי וקונטרוריאנטי, זה מאפשר לנו להעלות ולהוריד אינדקסים בווקטורים וטנסורים. כך שלמשל, אם יש לי וקטור A mu נתון, אני יכול למצוא וקטור שאני מסמן ב-A mu השווה ל-G u nu A nu, ואם אני משתמש ביחס בין אלה, אני יכול מזה לראות ש-A nu שווה ל-G nu סיגמה A סיגמה למשל. ומכאן אני יכול על ידי הכפלה ב-G קובריאנטי לעזור לזה. זאת אומרת שמבחינה פיזיקלית הם אותו וקטור, רק בצורות שונות. כל זה נכון כמובן כאשר יש לנו טנסור מטרי. אז אפשר לזהות את הוקטורים האלה כשתי צורות של אותו וקטור. אותו דבר לגבי טנסורים מדרגות שונות. כאשר אם יש לי גודל המתואר על ידי וקטור A, אני יכול לכתוב אותו כווקטור קובריאנטי או כווקטור קונטרוריאנטי. לפעמים נוח במקום להעלות לאינדקס לכתוב למשל A mu עם קו, במקום לכתוב את זה. זאת אומרת, הקו מתחת לאינדקס מסמן שינוי במקום. מבחינה זו אפשר לומר שאם אני לוקח את הוקטור הקובריאנטי G mu nu, ואני מעלה אינדקס אחד בעזרת
הטנסור הקונטרווריאנטי, אני חוזר, אם אני לוקח את הטנסור הקווריאנטי, ג'ימינו, ואני מעלה אינדקס אחד בעזרת הטנסור הקונטרווריאנטי, ואני לוקח בחשבון את התכונות האלה, יוצא איפה שהצורה המעורבת של טנסור המטרי זה הדלטה נו מיו. זאת אומרת, בדרך כלל אינם משתמשים בצורה הזאת, כותבים את זה כך, אבל זה הקשר ביניהם. ניקח אולי כמה מקרים פרטיים של טנסורים מטריים. למשל, כאשר מדובר על קואורדינטות קרטזיות, כאשר ה-ds בריבוע שווה רק לסכום של dx mu בריבוע, סכום על mu. בשלושה ממדים יש לנו קואורדינטות קרטזיות, למשל יש מקרה כזה. אני יכול לכתוב את זה כי דלטה mu נו dx mu dx נו, וזה שווה ל-0 או 1 כמו סמוקרוניקה. במקרה הזה, ה-G מיונו הקווריאנטי וה-G מיונו הקונטרווריאנטי הם שווים אחד לשני והם שווים לדלטה או 0 או 1, ולכן במקרה הזה אינם מבחינים בין וקטורים קווריאנטיים או קונטרווריאנטיים. בשלושה ממדים, כאשר עובדים עם קואורדינטות קרטזיות, אנחנו אף פעם לא השתמשנו במושגים האלה שקווריאנטי, קונטרווריאנטי. והסיבה לזה שהטנסורים האלה הם זהים. אם מדברים על קואורדינטות לורנציות, כמו שיש ביחסות פרטית, עם ds בריבוע שווה לאתה mu נו dx mu dx נו, אז כבר טיפלנו בזה קודם וראינו שהטנסור הקונטרווריאנטי זה מה שסימנו באתה mu נו, וזה שווה לאתה, זאת אומרת, אם זה אלכסוני והערכים שווים פלוס 1 ומינוס 1, אז אין הבחין ביניהם. לכן כאשר מעלים או מורידים אינדקסים של וקטור הטנסור, הדבר היחיד שיכול לקרות זה שסימנים של רכיבים מסוימים יכולים להשתנות. מקרה יותר כללי, נניח שיש לנו טנסור מטרי אלכסוני, אבל עם ערכים שונים על אלכסון. נניח ש-G00 שווה ל-A, G11 שווה לי מינוס B, G22 שווה לי מינוס C, ו-G33 שווה לי מינוס D. אפשר לראות בקלות שבמקרה הזה G00 קונטרווריאנטי שווה ל-1 חלקי A, G11 שווה למינוס 1 חלקי B וכו'. זה לגבי, כלומר, הנחה כאן ש-G מיונו שווה ל-0 עם האינדקסים שונים. כאשר מיו שונה מינו. אותו דבר יהיה כאן ש-G מיונו היא אלכסוני. כאשר מיו שונה מינו. בעתיד יהיו לנו הזדמנויות להשתמש במקרים כאלה. עכשיו, כאשר מדברים על מכפלה סקלרית של שני וקטורים, A אלפא, B אלפא למשל, אז אפשר לכתוב את זה כ-G אלפא בטא
A אלפא, B בטא. אם אני מבטא את הרכיב הזה בעזרת הצורה הזאת, אפשר גם לכתוב את זה כ... A בטא, B בטא. אני יכול להשתמש בזה להוריד את האינדקס כאן. ואני יכול לכתוב את זה גם כ-G אלפא בטא, A אלפא, B בטא. זה רק מקרה פרטי שאיך אפשר להזיז את האינדקסים בעזרת הטנסור המטרי. אם יש לנו רק וקטור אחד, אני יכול, את המכפלה הסקלרית של הוקטורים עצמו, אני יכול לקרוא לזה הריבוע של האורך, של A בריבוע שווה ל-G U נו, A U, A נו. כמובן, אצלנו, כאשר הרכיבים האלה יכולים להיות או חיוביים או שליליים, אז זה יכול להיות, A בריבוע יכול להיות שלילי. אנחנו כבר דיברנו על זה. יכול להיות וקטור דמוי זמן או דמוי מרחב. אבל קוראים לזה האורך, ה-A, קוראים לזה האורך של הוקטור, ואם ה-A שווה ל-0, אומרים שזה וקטור אפס. זאת אומרת שזה מתאים A אלפא שווה ל-0. מבחינה זו אפשר לומר שהאינטרבל שקבענו, ds בריבוע השווה ל-G mu נו, dx mu, dx נו, זה מתאר את הריבוע של הוקטור dx. זאת אומרת, ds זה האורך של הוקטור dx mu. אם אני לוקח תחום קטן, כאשר הטנסור המטרי הוא כמעט אחיד, אם זה התחום מספיק קטן, אפשר להזניח שינויים בג'ימינו, אז אני יכול, על ידי טרנספורמציה ליניארית, לעבור לקואורדינטות לורנציות, ולכתוב שה-ds בריבוע שווה את mu נו פסיק dx u פסיק dx נו פסיק. זאת אומרת שזה שווה ל-dx 0 פסיק בריבוע מינוס dx 1 פסיק בריבוע וכולי. ואם אני לקח בחשבון את הקשר בין ה-x0 לבין הזמן, אפשר לכתוב שזה שווה ל-c בריבוע. אני עכשיו אזרוק את הפסיקים ולכתוב c בריבוע dt בריבוע מינוס dl בריבוע. c בריבוע dt בריבוע זה האיבר הראשון. dl בריבוע זה הסכום של הריבועים של הקואורדינטות המרחביות. איך קובעים אותם? את ה-dt אני קובע בעזרת שעון. את ה-dl אני קובע בעזרת מוט מדידה. לכן אפשר לומר שה-ds בריבוע, עקרונית אפשר לקבוע בעזרת שעונים ומוטות מדידה. ואם מדובר על תנועת קרן אור, אז זה מתאפס, מפני שמהירות האור יש C.
ולכן אפשר לומר שבשביל תנועת קרן אור ה-ds תמיד שווה לאפס. זאת אומרת, הקורדינטות מהוות רכיבים של וקטור אפס. עוד נקודה אחת, אם יש לנו טנסור עם מסדר מדרגה זוגית, תמיד אפשר לעשות ממנו סקלרים. למשל, אני יכול לקחת טנסור ב-mu כפול g-mu, זה יהיה סקלר. אני יכול לקחת למשל b-mu כפול b-mu, זה גם סקלר. אפשר לקחת טנסורים עם יותר אינדקסים, אבל אני רוצה להדגיש שאם יש לנו טנסור עם מספר זוגי של אינדקסים, אפשר ממנו ליצור סקלר. טוב, עכשיו נעבור לעניין אחר. אם יש לנו טנסומטרי נתון, אפשר ליצור ממנו מה שקוראים סמלי כריסטופל. אנחנו מגדירים אותם ככה. ביטוי כזה עם סגריים מרובעים, זה מסמן את הביטוי הבא, חצי כפול g mu סיגמה פסיק נו פלוס g נו סיגמה פסיק u מינוס g mu נו פסיק סיגמה סוף סגריים. פסיק כאן מסמן נגזרת חלקית כרגיל. יש לזה שתי תכונות מעניינות. יש סימטריה, u נו פסיק סיגמה. אם אני מחליף את האינדקסים u ונו, שום דבר לא משתנה. זאת אומרת, זה שווה ל-נו u סיגמה. ושנית, אם אני לוקח mu נו סיגמה, ואני מוסיף לזה mu סיגמה נו, זאת אומרת, אני מחליף את האינדקסים נו וסיגמה, את הסכום. אתם רואים, אקבל שני ביטויים כאן דומים, אבל יהיו סימנים פלוס וסימנים מינוס, ובסכום אפשר בקלות לראות שמקבלים g נו סיגמה פסיק מיו. זאת אומרת, אם אני לוקח את הביטוי הזה ומחליף נו וסיגמה, אז העבר הזה יעבור לזה וזה לזה, אז הם יצטמצמו ורק זה יישאר כפול 2. את הביטויים האלה קוראים סמלי כריסטופל מהסוג הראשון. מפני שאפשר עכשיו להגדיר מה שאני מסמן בסגריים כאלה, למדה u נו כשווה ל-g למדה סיגמה כפול u נו סיגמה. כאילו אני מעלה את האינדקס סיגמה עם ה-g, לכן זה שווה לחצי g למדה סיגמה כפול g u סיגמה פסיק נו פלוס g נו סיגמה פסיק u מינוס g u נו פסיק סיגמה.
לזה קוראים סמלי כסופל מהסוג השני. ולזה יש רק את תכונת הסימטריה, שלמדה מיו נו שווה ללמדה נו מיו. אתם רואים. מדוע אני הבאתי את זה הנה? מפני שזה קשור עם הרעיון של מה שקוראים גזירה קווריאנטית. מה זה? נניח שיש לנו סקלר פי, שדה סקלרי, זה פי כפונקציה של הקורדינטות, אז אנחנו יודעים שאם גוזרים את זה, כאשר מקבלים d פי dx mu, זה וקטור קווריאנטי. עכשיו, אם אני לקח טנסור, סליחה, אם אני לקח וקטור קווריאנטי, a mu, שהוא פונקציית הקורדינטות, כך ש-a mu פסיק שווה ל-a למדה dx למדה dx u פסיק, ואם אני גוזר את שני הצדדים לגבי קורדינט x נו פסיק, אקבל ש-dA u פסיק dx נו פסיק, למה זה שווה? זה שווה ל-d, אני צריך לגזור a למדה לפי קורדינטת נו פסיק. אני גוזר את a למדה לפי x בטא כפול dx בטא dx נו פסיק וכפול dx למדה dx u פסיק פלוס, עכשיו אני גוזר כאן לפי x נו פסיק, אני צריך גם לגזור את הנגזרת, אז יהיה לי כאן a למדה d2 x למדה dx u פסיק dx נו פסיק. מזה רואים שהנגזרת של וקטור קווריאנטי אינה טנסור, מפני שהעבר הזה מתאים לטרנספורמציה של טנסור. איבדתי את הלמדה כאן. העבר הזה מתאים לטרנספורמציה טנסור, אבל יש כאן עוד עבר נגזרת שנייה. זה כבר לא מתאים לטרנספורמציה טנסור. לכן יוצא מזה שנגזרת של סקלר מהווה וקטור, אבל נגזרת של וקטור אינה מהווה טנסור. ואנחנו רוצים לעבוד עם טנסורים, לכן צריכים למצוא דרך לתקן אינטרבלי, כך שעל ידי גזירה מתאימה נקבל טנסור מווקטור, או טנסור מסדר יותר גבוה מטנסור וכו'. וזה מה שאני רוצה עכשיו לעשות. למטרה זו, נכתוב את חוק הטרנספורמציה של הטנסור המטרי, הקווריאנטי. G mu פסיק נו פסיק שווה ל-G
alpha beta dx alpha dx nu psic dx beta dx nu psic. ואת המשוואה הזאת נגזור לפי קורדינטה נקרא x סיגמה פסיק. אז יוצא ש-dg nu פסיק nu פסיק dx סיגמה פסיק שווה, ונעשה כאן אותו דבר שעשינו קודם, נגזור את ה-g, אז נקבל dg אלפא בטא dx גמא כפול, וכאן dx אלפא dx mu פסיק dx בטא dx nu פסיק dx גמא dx סיגמה פסיק. זה כפול זה נותן לנו את הנגזרת של זה לפי x פסיק. אבל יהיו גם נגזרות של הנגזרות. אז יהיו כאן עוד שני איברים, פלוס g אלפא בטא כפול d2 x אלפא dx mu פסיק dx סיגמה פסיק כפול dx בטא dx nu פסיק פלוס, עכשיו אני צריך לגזרת השנייה של זה. יהיה נוח להחליף את השמות של לינוקס עם אלפא בטא, אז אני אכתוב את זה d2 x אלפא dx nu פסיק dx סיגמה פסיק כפול dx בטא dx nu פסיק. זה בטוי קצת מסובך. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות זה לכתוב עוד שתי משוואות כאשר אני עושה החלפה פרמוטצית של האינדקסים. זאת אומרת, אני כותב dg nu פסיק סיגמה פסיק dx mu פסיק שווה למשהו ו-dx mu פסיק סיגמה פסיק dx nu פסיק שווה לי. פשוט אפשר לקחת את הביטויים שיש לנו כאן ולעשות שינויים בשמות של אינדקסים כפי שאני אעשה כאן. אני לא רוצה לקחת את הזמן לזה, אבל אם ניקח את הסכום של שתי המשוואות האחרונות מינוס המשוואה הראשונה ונחלק בשתיים, אז יצא שהנגזרות של הג'ים נתנת לנו סמלי כריסטופל מהסוג הראשון. אני לא רוצה לקחת זמן לעבור על כל הפרטים, אבל התוצאה היא, ואני מציע שתאמתו את זה בעצמכם, U פסיק, נו פסיק, סיגמה פסיק, שווה לאלפא בטא פסיק גמא כפול dx אלפא dx mu פסיק dx בטא dx נו פסיק dx גמא dx סיגמה פסיק,
זה בא מהאיברים שכוללים את הנגזרות של הג'ים. פשוט אני לקח קומבינציות של שלוש המשוואות האלה המתאימות לסמלי כריסטופר מהסוג הזה, פלוס, פלוס ומינוס. אבל גם יש לנו נגזרות שניות. ומתברר כאשר לוקחים קומבינציות שתיארתי קודם, יש איברים שמצטמצמים, ומה שנשאר זה פלוס G אלפא בטא כפול D2X אלפא dx mu פסיק dx nu פסיק כפול dx בטא dx סיגמה פסיק. מכאן אני מכפיל את שני הצדדים ב-G פסיק, G סיגמה פסיק טאו פסיק כפול dx למדה dx טאו פסיק, שזה, אנחנו יודעים שזה טנסור, זה גם שווה ל-G דלטה רו כפול dx סיגמה פסיק dx דלטה dx טאו פסיק dx רו כפול dx למדה dx טאו פסיק. אני יודע שזה נותן לנו דלטה למדה, אז זה שווה ל-G דלטה למדה כפול dx סיגמה פסיק dx דלטה. אז כך, בצד שמאל אני מכפיל את זה בביטוי הזה. בצד ימין אני משתמש בקשר ביניהם, ואז יוצא שכאן זה כפול, זה נותן לנו סמל כריסטופר מהסוג השני. סיגמה פסיק, טאו פסיק, מיו פסיק, נו פסיק, זה כפול זה, כפול dx למדה d טאו פסיק. בצד ימין, אם אני לוקח את הביטוי הזה, מכפיל אותו בזה, אני מקבל למדה, אפשר להביא את זה מכאן, אם אני מכפיל למשל את האיבר הזה בזה, אז זה כפול זה נותן לנו דלטה, גמא דלטה, זה הופך את זה לגמא, וזה כפול G, גמא למדה, זה נותן לנו את זה, כפול dx אלפא, dx מיו פסיק, dx בטא, dx נו פסיק, פלוס, וכאן,
כאשר אני מכפיל את זה בזה, אפשר לראות בקלות שמקבלים d2 x למדה dx u פסיק dx nu פסיק. פשוט זה צריך להשתמש בתכונות של הנגזרות החלקיות. ומזה אפשר גם להגיע לביטוי שנותן חוק הטרנספורמציה של סמלי כריסטופר, אבל אני לא אעשה את זה. מה שאני רוצה לעשות זה להשתמש במשוואה הזאת כדי לבטל את הנגזרת השנייה הזאת בעזרת סמלי כריסטופר. ואני עושה את זה כך. אני חוזר למשוואה שהייתה לנו כאן, בלוח מספר 4. ואני מכניס את הביטוי של הנגזרת השנייה בעזרת ההפרש של שני הביטויים האלה. אז יוצא במשוואה הזאת שמקבלים ש-dA u פסיק dx nu פסיק שווה לעבר הראשון dA למדה dx בטא dx בטא dx nu פסיק dx למדה dx mu פסיק פלוס, כאשר אני מבטא את הנגזרת השנייה בעזרת הפרש כזה, אני יכול לכתוב פלוס dA למדה dx סיגמה מינוס a גמא למדה סיגמה כפול dx למדה dx פסיק mu dx סיגמה dx u פסיק dx סיגמה dx nu פסיק. רגע, מה עשיתי כאן? אני מבקש לך, כתבתי ביטוי הנכון כאן. תיקון. אם אני מכניס את הנגזרת השנייה מכאן, הנה, אני מקבל פלוס a למדה כפול טאו u נו פסיק, זאת אומרת, כאשר אני כותב כאן עם פסיקים, כפול dx למדה dx טאו פסיק מינוס למדה אלפא בטא כפול dx אלפא dx u פסיק dx בטא dx נו פסיק. זה מה שרציתי לעשות.
ועכשיו מה שנעשה, נעביר את העבר הזה לצד שמאל. ניקח בחשבון ש-A למדה, dx למדה, dx תau פסיק, זה A תau פסיק. ואז אפשר לכתוב כאן את המשוואה הבאה, dA mu פסיק, dx nu פסיק, מינוס A תau פסיק, כפול תau u nu פסיק, שווה מה שנשאר, dA למדה, אני יכול לכתוב את זה, dx סיגמה, מינוס A גמא, גמא למדה סיגמה, כפול dx למדה, dx סיגמה, dx mu פסיק, dx סיגמה, dx nu פסיק. זה חישוב ארוך, אבל התוצאה הסופית היא פשוטה. מה שרואים כאן, שהביטוי בתוך הסגריים מספק את חוק טרנספורמציית טנסור קווריאנטי עם שתי נגזרות. לכן קוראים לזה הנגזרת הקווריאנטית של הוקטור. אני כותב כך, A mu נקודה פסיק נו שווה לנגזרת הרגילה dA mu dx נו מינוס A גמא גמא u נו. הנגזרת בעצמה אינה מהווה טנסור, אבל ההפרש, הנגזרת הזאת מינוס זה, שמים, זה בנקודה פסיק, וזה טנסור לפי חוק הטרנספורמציה שמצאתי. אתם רואים מה שעשיתי. כאשר גזרתי את הרכיבים של הוקטור, קיבלתי משוואה עם נגזרת שנייה, שזה לא מתאים לטרנספורמציה טנסור. אבל לקחת בחשבון את הטרנספורמציה של הטנסור המטרי, וגזרתי את הטרנספורמציה הזאת. על ידי זה קיבלתי ביטוי בשביל הנגזרת השנייה, שהכנסתי כאן בתוך המשוואה הזאת, ואז קיבלתי גודל שמשתנה כמו טנסור טרנספורמציה כללית. ובעתיד תמיד נשתמש בנגזרות קווריאנטיות של וקטורים כדי לתאר חוקי הטבע. אבל אני חושב שצריכים להפסיק עכשיו.